הוא ממרץ. מה איתך מצביעת מרץ? זה אומר הכל. מה? אתם עושים קמפיין למרץ עכשיו? כן, אחי. כן. די. כן. הנה, סתכל. אפשר להפריע לכם דקה? עכשיו יש לנו משימה יותר חשובה אפילו. זה נכון. להדיח את ביבי מהשלטון, אבל יפה. סולצה. פעם עשרת. פליירים? נאמן. חגי, אפרת, הוא יור הסניף. שלום. ותומר, הוא רכז השטח שלנו בקמפיין, בירושלים. יש לנו את נועם, שהוא בטאבה באוניברסיטה העברית. והוא הכי חמוד במפלגה. והוא הכי חמוד במפלגה. זה לא מפחיד להיות פעיל מרץ בירושלים. אנשים במלא צוחקים שלהיות שמאלני בישראל זה קצת כמו להיות, זה קצת צריך לצאת מהארון. זה העיר שלי, זה הרחובות שבהם אני הולך מגיל אפס. הרחתי בהם גם מגיל מאוד צעיר עם חוצת מרץ. אני לא מפחד ללכת כאן. יודע למי תצביע בפתורות הקרובות? למרץ? למה לא? מרץ לימני זה שמאלני. אני מצביע לבין נתניהו. למה? אני יכול להפריע לכם דקה לקראת הבחירות. אנחנו לא בירושלים. זה כבר לא ירושלים, זה בחירות כלליות, אי אפשר להתחמק מזה יותר. טוב, אני רק משאיר לכם את זה. אפשר את הפלייר המעודכן? פייגלין הוא תומך, אין מה לעשות. פייגלין לא יעבור דוחות החסימה. מה אתה אומר? מרץ המפלגה הראשונה מ-2002 שאומרת בריש גלי לגליזציה. זה שאומר לגליזציה, הוא גם בעד לגליזציה של טיפולי המרה ושל בית מקדש שלישי. אז זה לא שזה שהוא אומר משהו אחד, לא הופך אותו לכל עולם ומלואו. אני רוצה שיהיה שבת, על מה אתה רוצה להתדמות? אנחנו רוצים שיהיה שבת, פשוט כל אחד לפי דרכו. אתה צריך לבית כנסת, אני אחרי בית קולנוע, מה הבעיה? גם אני יהודי, מה אני לא יהודי? יאללה, אחר אני יהודי. אני בכלל ששאלת ארי לורי, מה אתה מדבר? אני מאמין שהלכת שלי יעשה משהו. מה? מה הבעיה? למה אסור להתחתן במדינה שלי? למה? למה אסור להתחתן במדינה שלי? למה אסור להתחתן במדינה שלי? למה אתה מונע ממני להיות אבא? מה הקטע? מה הקטע? למה אתה שולח את השאלה שלי פה לאמירה? למה? מה אתה צוחק? אני פעם ראשונה שמפוגש בן אדם כמוך. אוזן, שלום, נעים מאוד, אתה רואה, אין לי קרניים. בוא נעים לך תשובה. בוא נעים לך תשובה. אז אני מבין. בסדר, אז עכשיו תראה לך, הגיוני, את לא נותנת לי להתחתן? הנה, אתה רואה, אני מדם נחמד, סך הכל הכל טוב, למה עשוי להתחתן? מה קשור החתונה שלכם ביחד, אוהב? מה? יש ביניכם משהו, שולשלת שיוצאת מזה? יש בינינו אהבה. אני אמרתי להחליש את צה"ל? לא אמרתי, זה ממש לא נכון. חיי אדם מבחינתי שווים הרבה יותר ממפיסת השטח. אני גם אוהב את ארץ ישראל כל כך הרבה שאני אפילו מוכן לוותר על חלק ממנה רק כדי שיהיה לי כאן מדינה יהודית ודמוקרטית. עד כדי כך אני אוהב את ארץ ישראל. אבל אני, אבל לי, לי שנייה, רגע שנייה, תן לי לסיים. אנחנו פה בווידאו, זה הגיי בר היחידי בירושלים. כאילו, יש הרבה אנשים שלא רוצים שיצלמו אותם בגיי בר. סבבה. זה המקום שאני תמיד מסיים בו את הסבב ברים כדי גם אחר כך להישאר כאן לפגוש את הקהילה, את האנשים. למרות שכולם מנסים לפלג ולשסות אותנו מבחוץ, כאן בפנים יש לנו מכנה משותף כל כך חזק שהוא מנצח הכל, מנצח את זה שיש כאן הבדל דעות והבדל עמים והבדל דתות, וזה מדהים בעיניי. אחי ירושלמי שיש.